דקה, יש לנו אחר כך שיעור עם יוספה, שידור אלייך. אנחנו בבית ספר בן גוריון, במסדרון של י' 6, משחק הכדורגל עשו לי נגד מליקסון. וגו גל, איטה ברדי. תראו איך ליסף ייכנס פה, בהמה. הכדור פה. אתם ראיתם את זה? הילה לא מפסיקה לדבר, מליקסון, היא לא יודעת מי זה. עשו לי לבהמה פה מפסיק. תראו את ליסף, תראו על הרצפה. גול, תיסע גול. רגע, הילה, בואי תסיימי את הוידאו. כאן אנחנו היינו במשחק הכדורגל הכי מפציץ והכי כואב עם גלדו, אולי בוא לפה. יואו, ומליקסון. Oh my fucking god.